השלישית במוקדמות הסיבוב השני של הליגה האירופית, אחרי שמכבי תל אביב כבר עלתה והפועל חיפה כבר בסיבוב השני. ואוי ואבוי, אוי ואבוי, אוי ואבוי, ביתר ירושלים ספגה, אנחנו עם 1-1. דקה, אולי דקה וחצי, הוא נמצא על המגרש והוא כובש את שער השוויון. קקו בבא, איזה כיפאון בהגנה של ביתר ירושלים, ביתה מפתיע, והשער הזה קובע שוויון אחת. שער שבשלב הזה מספק בהחלט את הגיאורגים. כן, וזה מתחיל מאיבוד כדור של אור זהבי, שכל כך שיבחנו אותו, דיברנו עליו טובות, עכשיו הוא מאבד את הכדור הזה, אבל לא השתנה כלום במשחק הגיאורגי. כל פעם הם יוצאים להתקפה עם שחקן שניים, מהלך אישי וניסיון ניבות לשער. אין פה איזה משחק קבוצתי יוצא דופן, משחק מסירות, שחקן שהולך לבד, מחפש את השער. בדרך כלל זה מספר 9 גבדאווה, עכשיו זה המחליף קקובאווה, ובועד למרכז השער. ניצן לא מצליח להגיב, ההגנה של ביתר קופץ,